המשל הזה משל. מסביר רש"י, משל, לעם ישראל. שכל יום זה מה שאנחנו בדרך כלל רובנו רגילים לפרש, שקיבוץ הגלויות מ-102 מדינות, זה למעשה, זה העצמות הירשות המתקבצות, אז זה לא רק פירוש שאנחנו מפרשים אותו ברוח קיבוץ הגלויות, אלא זה פירוש לגמרא. אמר רבי יהודה, אמת משל עליהם. הגמרא אומרת, אם אמת המשל יהיה משל עליהם האמת. אומרת, אמת זה היה וזה משל קיבוץ גלויות. שאנחנו היינו מיואשים לפני שזה קרה. רוב עם ישראל לא האמין שתחיינה העצמה, שעם ישראל מסוגל לקום לתחייה. אחוז מהם העדיפו את אמריקה, 1.5% העדיפו את ישראל. האמת היא 3% העדיפו את ישראל, אבל אחרי זמן הם ירדו בחצי, ניסו, לא הצליחו, נשאר 1.5%. יבשו עצמותינו, אבדה תקוותינו, נגזרנו לנו. זו הייתה התחושה. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה את המלאכה. למעני, למעני אעשה. זה תהליך שהקדוש ברוך הוא עושה למענו. קראנו בתפילה, אולי פסוק שחזר על עצמו פעמים רבות בכל תפילה, אגב בכל נוסח. יש הרבה פסוקים שמדברים על מחילת עוונות. אבל הפסוק שמופיע בתפילה, אנוכי אנוכי מוחה פשעיך למעני, וחטאותיך לא אזכור. נדמה לך שאני מכפר לך על העוונות למענך, כי ביקשת ואמרת וידוי, וזה אינטרס שלך. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי ומוחה פשעיך למעני, זה אינטרס שלי. שאתה תהיה נקי, לא תסחוב על גבך את העול של כל מה שהיה, שתתחיל לב חדש, רוח חדשה, שמיים חדשים, ארץ חדשה. אני רוצה, למעני, לחטאותיך לזכור, מחיתי כאב פשעיך וחנן חטאותיך. זה, בכל תפילה אמרנו את זה ביום כיפור. כי יש פה מהלך גדול, זה לא מהלך פרטי, זה מהלך של מהלך על כל הארץ. הקדוש ברוך הוא מוליך מהלך של תיקון, לתקן עולם ומלכות שדי. אז צריכים, כמו שהצבא משקיע זמן לגייס את החיילים שלו, ואם צריך, ללמד אותם גם כן כל מה שצריך, ולוקחים אותם מהשפטות, אז מרימים אותם. כי אי אפשר, הצבא לא יכול להיות עם אנשים שלא יודע קורא וכתוב, ולא יודעים להתנהג כמו שצריך. הצבא מאמן אותם, נותן להם מדים, וגם טירונות, וגם כל מה שצריך. אם צריך לפעמים, גם לסגור להם תיקים. כי בסוף עם ישראל צריך לנצח. אז גם פה, זה מהלך אלוקי. יש לנו מהלך אלוקי שהמהלך הזה, גם אם אנחנו לא האמנו בו, הקדוש ברוך הוא מוליך אותו. ברוך השם, היום אנחנו כבר לא 98.5% לא מאמינים באמיס, בארץ ישראל ובקיבוץ גלויות, אלא המצב שכבר חצי עם פה, וגם אלה שנמצאים עוד בחול כבר מבינים שבשלבים שונים של הכרה, שיש, כן, שזה, שהסיכוי הוא פה, ועם ישראל יקום כאן. בגמרא שמה בהמשך, אחרי שהגמרא מסבירה את הנושא הזה, אומרת, מי היו האמיתים שיחיה יחזקאל? אתה אומר, אמת משל היה. זאת אומרת, זה גם היה בפועל, וגם אמת. מי זה היה האמיתים האלה? מי זה היה האנשים האלה שיחיה יחזקאל? הגמרא מביאה שמה כמה דעות, וכל דעה יותר נוראה מחברתה. אחת מהם, זה הפשט. זה אנשים שאמרו,
הנה אומרים, יבשו עצמותינו, עבדה תקוותינו, אין סיכוי לעם ישראל להיגאל. זה האנשים האלה. ובלשון הגמרא, אנשים שלא האמינו בתחיית המתים. תחיית המתים, שוב, תזכרו את המשמעות. לא כמו שאנחנו מציירים בעיני רוחנו, איזה מישהו דוחף את המצבה ויוצא החוצה. לא האמינו בתחיית המתים, לא האמינו בתחייתו של עם ישראל, זה הגמרא. זה לא איזה פרשנות בזמננו. אנשים שלא האמינו שעם ישראל יחזור לחיות, לא האמינו שדבר הזה יקרה. לא האמינו שהוא יחזור לתפקד כעם חי, כעם שיש לו צבא ויש לו מדינה וממשלה, ולא, לא, לא, זה לא יכול להיות. כבר העם הזה איבד את כוחות החיים שלו. איבד את הכוח להילחם, איבד את הכוח להתנהל כעם אחד. אז הגמרא, הכלל אומר שמי שכופר בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. אף על פי כן, אומרת הגמרא, את האנשים האלה מחיה יחזקאל. יש דעה אחרת בגמרא שאומרת שהאנשים שיחיה יחזקאל, זה אותם אנשים שכולם מכירים מנבואות קודמות, שכשהקדוש ברוך הוא לוקח את יחזקאל, לסיור בבית המקדש. הרי יחזקאל כידוע גלה בגלות יהויכין 11 שנים לפני החורבן. יהויכין גלה, היה מלך שכשהוא גולה כל הסנהדרין גולה איתו. מעין מה שכולנו זוכרים על רבן יוחנן בן זכאי בבית שני, שרבן יוחנן בן זכאי מזהה שבית שני לעתיד להיחרב, ואז הוא יוצא לפני שהוא נחרב, לפני השחיטה הגדולה, כדי לשמור על זרעי החיים של עם ישראל, כמו שנוח עושה בטבע. לפני שלום נמחה, מניחים בתוך הטבע את זרעי החיים של העולם, שכשיגמר המבול, לא יצטרכו לבוא עולם מחדש, נוכל להמשיך עם, עם כל הזוגות שבאו שניים שניים הנוח על הטבע. אז כך גם רבן יוחנן בן זכאי, לפני שטיטוס נכנס לשחוט את כל יהודה ולשרוף את כל ירושלים, הוא יוצא ליבנה, מקים את יבנה וחכמיה, כדי שיהיה המשכיות וקיום לעם ישראל, וכך עושים סנהדרין בגלות יהויכין. איתם גולה יחזקאל. הם גולים לבבל, מקימים שם את הישיבה, שעתידה להיות באמת המשכיות הקיום התורה בעם ישראל. והקדוש ברוך הוא לוקח אותו ותסיין רוח, מביא אותו לבית המקדש, והוא רואה בתוך בית המקדש את האנשים שפניהם אל השמש ואחוריהם אל היכל השם, משתחווים, מבכים את התמוז, עובדים עבודה זרה בתוך בית המקדש. זה דבר נורא, זה יותר גרוע מלהעמיד צלם בהיכל, מה שעשה מנשה. בואו אמרת, זה יותר חמור מה שהם עשו. ואנחנו מצפים שאנשים מהסוג הזה אין להם תקנה. ואומרת הגמרא, אלה המתים שיחיה יחזקאל. יש הגמרא אומרת דעה אחרת, מי אלה המתים שיחיה יחזקאל? אלה אותם אנשים שהגלה נבוכדנצר, וכשהוא הביא אותם לבבל, אז הם היו יהודים יפים, בני ירושלים, יופייה של ירושלים. 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלי ירושלים, 1 כל העולם כולו. ואיפה זה היה ניכר על הילדים, על הבחורים האלה שהובאו לבבל, עם כל מה שעבר עליהם. והיופי שלהם גרם בלבול. לנשים שהיו לבבליות, וראה את זה נבוכדנצר וציווה והרגום. וכדי להשחית את יופיים, ציווה ורמסום. רסקו אותם. רסקו אותם. ואותם יחיה יחזקאל. יש לנו רק כמה דעות, כל אחת יותר מזעזעת מחברתה. עד כאן, עוד בסדר. ממשיכה הגמרא ואומרת תיאור, זאת אומרת, מתי זה היה הסיפור של
יחזקאל שהחיה את המתים. אומרת הגמרא, זה באותה שעה שנבוכדנצר משליך את חנניה, מישאל ועזריה לבקעת דורה, והכבשן האש בבקעת דורה. באותה שעה רומז הקדוש ברוך הוא ליחזקאל ואומר לו, לך תחיה את המתים בבקעת דורה. זה באותו אזור. ובאו העצמות האלה, שמחיה אותן יחזקאל, ותופחות על פניו של נבוכדנצר. מסביר שם בן יהודה, מה זה עצמות תופחות על פניו? הוא אומר, סליחה על התיאור המתואר, אבל הוא היה נהנה להשתמש מכלים עשויים מעצמות אדם, במיוחד מעצמות עם ישראל, והם תופחים על פניו, הם מתחילים לחיות, תופחים על הפנים שלו. הוא אומר, נחלט, מה זה? אומרים לו, חבריהם של אלו, שאתה משליך לכבשן האש, חבר שלהם, יחזקאל, מחיה מתים בבקעת דורה. הם רוצים לעצמות האלה רוצות לחיות. נפל למחוזץ על פניו, אמר, אתה כמה רב רבין, תמרי כמה תקיפים, מלכותי מלכות עלם, שלטני עמדר ודר, הוא נופל על הפנים שלו, אומר, ריבונו של עולם, סליחה, מה עשיתי? וכשאתה קורא את הגמרא, אתה לא יכול שלא לחבר את האמת למשל. אם כל הסיפור שקרה שם זה סיפור שהיה בימיהם, אבל הוא גם משל על ימינו, אז זה אותו סיפור בדיוק, שבאותה שעה שאותו ארור, רשע, הממשיך שלו, זורק יהודים לכבשן האש, באותה שעה הקדוש ברוך הוא רומז למי שרומז ואומר לו, יאללה, חלס, נגמר, כמה אפשר? לך תקבץ גלויות, לך תאסוף את עם ישראל. מי? אפילו אלה שלא האמינו שזה יכול לקרות. אפילו אלה שעבדו עבודה זרה לבית המקדש. אפילו שהם נמסו ועבדה צורתם. הכל. אם זה מה שעושה נבוכדנצר, אם זה מה שעושה היטלר, אם זה מה שעושים צוררי ישראל, אז נשברו הכלים כבר. ובמציאות כזאת, גם אלה שלא האמינו ומצד עצמם לא זכאים להיגאל, אם אתם לא שייכים, אז לא שייכים. אם אתם ניתקתם את עצמכם מגאולתה של ישראל, אז אתם לא שייכים. אף על פי כן, אם זאת המציאות של כבשן האש, של כבשנים, אז אומר הקדוש ברוך הוא יחזקאל, גם את האנשים האלה שבמעשיהם גרמו לחורבן הבית הראשון, גם את האנשים האלה שעבדה צורתם, גם אותם אתה מקבץ וגם אותם אתה אוסף, וגם אלה שהתייאשו אומרים יבשו עצמותינו, עבדה תקוותינו, נגזרנו לנו, גם הם בסופו של דבר נגלים. וזה מבהיל. מבהיל מכיוון שאנחנו מכירים את אנחנו עושים את האמת משל היה, שאומר רב יהודה, בתקופתנו, זה כל כך חי. ואני חייב פה להוסיף את זה איזשהו משפט. לקח לי הרבה מאוד שנים באמת להפנים את הנבואה הזאת. כי זה מחייב איזושהי הסתכלות מעבר למציאות שאתה רואה בעיניים. זה מחייב הסתכלות פנימית. מה זאת אומרת? יהודים בגלות לא חיו? חיו. לא למדו? למדו. לא כתבו? ודאי שכתבו.
והאמת היא שזה היה קצת קשה לתפוס את זה, כי לא יודע איך זה קורה בדיוק, אבל זה כך קרה. הייתי, חייתי באיזושהי תודעה שהחיים בגלות לפני השואה היו גן עדן בערך, קצת יותר אפילו. מה זאת אומרת, כולם עבדו תורה, וכולם עבדו את השם, וכולם היו בקיאים בש"ס ופוסקים. וכמובן, מה זאת אומרת, הכל היה גן עדן. בכל מקום, במרוקו ידוע, יהודים חיו עם הערבים בגן עדן, וברוסיה, מה זאת אומרת, כולם היו כמו החפץ חיים, או לפחות כמו החזון איש. כולם, מה זאת אומרת, כולם היו אבל כשנחשפת למציאות האמיתית, זה ממש לא כך. כמות ההתפוללות שהייתה באירופה וברוסיה לפני השואה, הייתה מטורפת. מטורפת, זה היה לא נתפס במספרים בכלל. אני קראתי כל מיני מחקרים על זה, זה פשוט לא יאומן. זה לבכות. יהודים הכי מוכשרים והכי יפים והכי טובים התייאשו מרוב צרות, מרוב רדיפות, מרוב צער ועוגמת נפש, ושלחו יד בנפשם. לא הרגו את עצמם, אבל התנצרו, לקבל משרה באוניברסיטה, לקבל, להפסיק את הרדיפות של הגויים ברחובות. וזה היה ככה לפני מלחמת העולם הראשונה. זה היה מכה. ויודעים שהצליחו איכשהו להיחלץ מגיע הרגע הזה, אז הלכו לאמריקה, ומה היה באמריקה? רוב היהודים שהגרו לאמריקה חתמו כתב ויתור על השבת. אם אדם רוצה לחיות באמריקה, זה כמעט הדרך היחידה. אתה לא יכול לעבוד בעירייה, ולא בממשלה, ולא בסופרמרקט, ולא במכולת, ולא בשום מקום אחר. לא יכול. זה הנוהל. אתה רוצה לחיות, תעבוד, אתה לא יכול לא לעבוד שבת. אלא אם כן, אתה עצמאי, וכמה כאלה כבר יש. וגם הם, כמה יכולים להחזיק מעמד בתנאים. רובם ויתרו. על הרקע הזה צמחה הרפורמה. הרפורמים צמחו על הרקע הזה. לאפשר ליהודים לעבוד בשבת וישאר יהודים. אז המציאו את זה כלאיים כזה. לא במקום רע, במקום טוב. יחסית, אני יודע, כל זה מקום טוב. אנחנו בדרך כלל שופטים אותם בשלילה, כי זה נראה לנו עיוות. ולאיפה שהם הגיעו, זה עיוות שבעיוות. אבל הם עשו את זה מאילוץ. ממצב שבו עם ישראל מתפרק כעם. עם ישראל, לפני השואה, בוודאי בשואה עצמה, התפרק. התפרק. הרדיפות שהיו במרוקו לא נתפסות. כותב אור החיים הקדוש, יותר גרוע מהרדיפות שהיו במצרים. כותב את זה פירוש שלא טובה. יותר גרוע מה שהיה במצרים. יותר גרוע. יותר גרוע מה שהיה באירופה. הוא כותב את זה, הוא נסע לארץ ישראל דרך איטליה. ומה שעשו באיטליה, שוב, איזו תקופה הוא מדבר? בתקופה של עלילות דם. בתקופה שבה הייתה אינקוויזיציה. בכל אירופה. הוא אומר יותר גרוע במרוקו מאשר שהיה באירופה. לא מדבר על תימן, מה שהיה שם. לא דבר על חטיפות הילדים שהיה גם ברוסיה וגם בתימן. נורא. עם שלא מסוגל גם לקום. לא מאמין בלקום. ובניסי ניסים, למעני למעני אעשה. גם יחזקאל לא מאמין בזה. הוא אומר לו השם, נתנבא, תתנבא, אני אומר לך, אתה תתנבא. והוא מתנבא, והוא אומר לו מה זה, והוא מסביר לו, והוא דוחף אותו. וזה קורה.
זה קורה כי אנחנו ברוך השם חיים בישראל של היום, ברוך השם. אבל צריכים לזכור שהיו תקופות של ותאמר ציון הזבני השם, השם שכחני. אנחנו קוראים את זה בשיבה דה נחמתה, ואנחנו לא תמיד חווים את החוויה הזאת של הייאוש הנורא שהיה לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר, אני הבטחתי ואני אעשה. וצריך לומר משהו להבטחה הזאת. יש נבואה שקוראים אותה בתעניות, כן? דרשו השם בימצאו, קרוב ביותר קרוב. יעזוב הרשע דרכו וישאב מחשבותיו וישב על השם ירחמנו. ולראינו כי הרבה לסלוח. אז כולנו מכירים את הפירוש שכתוב בגמרא, בימצאו זה בעשרה ימים שבין ראש השנה ליום כיפור. אבל הפשט של הפסוקים הוא לא על זה. פשט הפסוקים מדבר על דור של קיבוץ גלויות. אותה נבואה היא מדברת על ארץ שהייתה שממה והופכת להיות פורחת, תחת הנעצוץ יעלה ברוש, תחת הסרפד יעלה הדס. אנחנו מבינים מה מדובר. אנחנו בדור שזה קרה בו. ארץ שהייתה שממה הופכת להיות המובילה בעולם בחקלאות ובהרבה דברים אחרים. אבל התיאור שם זה בדיוק באמצע קיבוץ גלויות. הנבואה שם מסתיימת במילים, עוד הקבץ עליו לנקבציו. חלק כבר התקבצו, חלק עוד התקבצו. למה זה משמעותי כל כך? קודם כל, כי זה השלב שבו הקדוש ברוך הוא מקבץ גלויות, וזה תהליך שלא קורה ביום אחד. לא ביום אחד. ואתם תלוקטו לאחד אחד בית ישראל. לא בחיפזון תלכו, בנוסעו תלכו, כי לך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. יש תהליכים ענקים. לא כל תהליך זה אתה מתגן חביתה ואתה אוכל. יש, לפעמים אופים מוגב התנור, לוקח זמן. יין לוקח שנים. עץ יכול לצמוח. יש עצים שצומחים עשרות שנים עד שנותנים פירות. יש דקל אחד, רק אחרי 100 שנה אתה מתחיל את פירות. יש עצים שהם קיימי עץ ימיימי. התהליכים שהקדוש ברוך הוא מוביל הם לא תהליכים של צ'יק צ'אק, בחירות, קואליציה, זה הרבה יותר ארוכים. ואלוקים מוליך מהלך, והמהלך הענק הזה לוקח זמן. עוד, זה לא כן, קיבוץ גלויות, כבר מתרחש 130 שנה, לא הולך לייעצר. וזה מה שאומר הנביא, באותה הפטרה, באותה נבואה. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושמה לא ישוב, כי מרווה את הארץ והולידה ואת צמיחה, ונתן זרע לזורע ולחם לאוכל. תהליך של גשם, כולם מכירים, מעלה נשיא מקצה הארץ, המכין לארץ מטר, נכון? הקדוש ברוך הוא בלב האוקיינוס, מרחק של אלפי קילומטרים. מעלה נשיאים גם מהמים, נכון? ומוליך אותם ברוחות שכל כדור הארץ שותף בהם. מלב האוקיינוס מביא אותם לכפר סבא, לצפת, לחיפה, לתל אביב. מביא אותם. עושה משרתיו רוחות, מלאכיו רוחות, משרתיו יש לו עת. מביא אותם, ובתהליכים שכולנו מכירים, יורד גשם, והגשם הזה מרווה את האדמה ומצמיח ומכין לחם, זרע לזורע ולחם לאוכל. ותהליכים ארוכים, תהליכים ארוכים שהרבה כוחות משולבים בהם, כדי שבסוף, בסוף התרחשו ויקרו השמש, הרוח, הכתבים, הכל, מה לא? מה לא שותף בתהליך של הגשמים? אומר הקדוש ברוך הוא, זה התהליך, עד שהוא לא מושלם, התהליך הזה לא יסתיים, כן יהיה דברי אשר יצא מפי.
לא ישוב עליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והסליח את אשר השלחתי. אני אמרתי, ושב השם לוקח את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, אם יהיה לך בקצה השמיים, משם מקבצך השם לוקחך, משם לקחך, והביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשת, והטיבך, והרבך מאבותיך. אמרתי, כן יהיה דברים אשר יצא מפי, לא ישוב על הירקם. כי אם עשה את אשר חפצתי והצליח לשם השלחתי. יש פה זה מהלך. המהלך הזה לא יעצר באמצע. זה מהלך. ייקח שנים, ייקח שנים. אבל יהיה. והוא קורה. והמהלך הזה הוא מהלך ארוך. לא כל דבר לוקח באינסטנט. לא במוסד תלך, לא בחיפזון תלכו, תצאנו, לא במוסד לא תלכו. ואתם באחד אחד, זה נכתוב בת ישראל, יש תהליך. ואלוקים לא עוצר אותו באמצע. כמו שהוא לא מפורש. אנוכי אשביר, ולא הוליד אמר השם. אם אנוכי המוליד ועצרתי אמר אלוהיך. יש דבר כזה. יש תהליכים. הריון לוקח זמן. לידה לוקחת זמן. זה תהליך ידוע, מורכב. מוכר. מוכר, והוא לא נעצר באמצע, גם יש צירים. הוא לא נעצר באמצע. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה תהיה גאולתם של ישראל. היא בתהליך. ובתהליך הזה, אתה אל תעמוד מן הצד. על זה נאמר, דרשו השם בי מצאו, קראו ביותו קרוב. אז זה הפשט, חוץ מהסרט עם התשובה שחכמים דרשו, וזה עדיין נכון. אבל הפשט הוא, כשקורה תהליך כזה, אתה אל תישאר בגלות. אתה יכול להישאר. יש לך בחייה חופשית. אלוקים הוליך מהלך, אתה בוחר אם לעמוד מן הצד ולהיות שותף. עם ישראל עובר עכשיו, עובר בחוש. תהליך תשובה ענק, מדהים, מדהים. אני יכול להעיד לפניכם, אחרי 50 יום שאני מסתובב ברחבי הארץ, כמו כל הרבנים, נותן שיעורים בכל מיני מקומות, זה דתיים או חילונים, ספרדים, אשכנזים, צפוניים, דרומיים, עשירון תחתון, עשירון, לא משנה. בכל נקודה שהיא, יש התעוררות, יש תשובה מדהימה. זה מהלך אלוקי. אלוקים אמר, ומל השם את לבבך ואת לבב זריך, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. אז יכולים לצעוק עד אתה אלף פעמים, ולעשות כל מיני חוקים ופסקים, זה לא משנה. אי אפשר לעצור את התהליך האלוקי. אי אפשר. התהליך האלוקי מתקדם. לאדם הפרטי יש תמיד הבחירה החופשית. אם לדרוש את השם מימצאו, או לא לדרוש את השם מימצאו. תמיד. אומר הנביא, אני מציע לכם, יש מהלך אלוקי. מה אתה חושב שתעמוד מנגד ואתה תצליח לעצור אותו? מה אתה חושב שתצליח אז תהיה נפרד מהמהלך. אבל המהלך לא מחכה לך. אלוקים מוליך מהלך של טהרת עם ישראל. ואומר, אנוכי אנוכי ומוחה פשעיך למעני. יש לי אינטרס. אני רוצה להשיב את העולם בתשובה. זה לא העניין שלך. אומר הנביא מפורש. לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכיי, כי גבעו שמיים מארץ, כן גבעו דרכיי מדרככם ומחשבותיי מחשבותיכם. המהלך הזה של תשובה הוא לא מהלך שלך באופן אישי, לא קמת בבוקר, תקום בבוקר, תכעסת, תפסיק לכעוס, זה ודאי שלך. אבל זה מהלך ענק. אני מניח שרבים מהקהל היושב פה ראו את אורות התשובה, את מה שכותב הרב קוק על תשובה שהיא למעשה מהלך של עולם שלם. עולם שלם בתהליך תשובה.
העולם, עולם שלם בתהליך תיקון, עולם שלם בתהליך שיפור. זה לא רק אתה בתשובה, זה לא רק עם ישראל שב לארצו, זה עולם שלם שהולך ונתקן. מי שמסתכל רואה את זה בחוש, איך עולם שלם הולך ונתקן. אני אומר את זה כי לפעמים אנשים אומרים, כבוד הרב, אתה כנראה לא קראת עיתונים. כבוד הרב, אתה כנראה לא יודע מה קורה בעולם. לא שמעת מצד הגאווה בטח. כבוד הרב, אתה לא... אני אומר להם, יש פסוק שאומר, אל תאמר ימים שהיו טובים מאלה. כי לא מחוכמה שאלת זאת. אומר את זה החכם באדם. אל תגיד את עוד פעם, פעם, היה הכי טוב. לא, זה טיפשות. זה לא חוכמה. היום זה הכי טוב. וכבוד הרב, תתאפס. ובכן אני מתאפס. מתי הייתה אנטישמיות הכי גדולה בעולם? מדברים היום, רדיפות, אנטישמיות. היום או לפני 100 שנה? היום או לפני 200 שנה? או לפני 300 שנה? או לפני 1,000 שנה? מתי הייתה הכי הרבה אנטישמיות? נכון, יש BDS. נו, גוואלד. הכלכלה לא קורסת בגללם. אז איזה שחקן כדורגל לא יגיע לפה? מי? שחקנית לא יגיע לפה. רק הרווחת. מה הסיפור? מתי העולם היה מנוקה מהעבודה זרה כמו הדור הזה? מתי? מתי מערכות המשפט העולמיות היו קרובות לאורך דמיימנותה כמו הדור הזה? איזה משפט היה בעולם לפני 100 שנה? מה היו עושים לגנב באנגליה ומה היו עושים לגנב בטורקיה? לפני 150 שנה? פה היו חותכים לו את היד, פה היו חותכים לו את הראש. ומה היה על מה שאמרה תורה? שעל גניבה משלמים רק כפל, ולא מורידים לא את היד ולא את הראש. והנה העולם התפכח. והבין שזה עוול לחתוך לבן אדם יד אם הוא גנב. כיכר לחם. עוד יותר אבל לתלות אותו אם אתה מוגנת כיכר לחם. מתפקח העולם, לא רק בתחום הזה, באלף תחומים אחרים. העולם הוא בתהליך התפקחות. שהזוהר אומר שתהליך ההתפקחות העולמי הזה הוא חלק מתהליך של מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אז זה הרב קוק מדבר ואומר, העולם, התשובה היא דבר ענק, קדמה לעולם, זה מהלך שאלוקים מוביל אותו, משיב רוח תשובה בכל העולם, לוקח מאות שנים, אבל העולם במאות שנים זז, נכון הייתה שואה באמצע. אבל העולם מתקדם, לא רק טכנולוגית, בעיקר חברתית, מבין שעבדות זה לא במקום, ורשעות זה לא במקום, וניצול זה לא במקום. מתחיל להבין, לא לגמרי מבין, אבל לאט לאט מבין. חלק מכל המהלך הזה, או מוביל לכל המהלך הזה, זה התשובה של עם ישראל. ואתה, בן אדם, אל תהיה נפרד, פור נפרד מכל המהלך הענק הזה. יש פה איזה מהלך ענק, תהיה חלק ממנו. כי גבו שמיים מארץ, כן גבו דרכי מדרככם ומחשבותי מחשבותיכם, נאמר בהקשר הזה. אנחנו רואים איך זה קיים, איך זה קורה. אנחנו בדור שזה קורה. דור שזה קורה, והכי חשוב, ימשיך ויקרה. כי אלוקים לא עוצר באמצע. אלוקים מוליך מהלך
כי אני הדברי אשר יצא מפי לא ירשו ולא ירקם, כי מסע את אשר חפצתי, ויצליח את אשר השלכתיו. זה מהלכים, מהלכים ענקיים שהקדוש ברוך הוא מוביל בעולם, ואנחנו זוכים לראות איך הם מתקיימים, בחוש. בין אם זה בניין ירושלים, בין אם זה קיבוץ גליות, בין אם זה התשובה של עם ישראל, בין אם זה מעמד של עם ישראל בעולם. אנחנו בתהליך, איזה זכות להיות בדור הזה, שבו זה קורה. איזה זכות להיות בדור הזה, שבו אתה יודע שהילדים שלך יחיו בדור פי אלף יותר טוב. פי אלף יותר רפא, יותר חזק, שעם ישראל יותר עוצמתי, יותר טהור, יותר זך, יותר בתשובה, יותר בקדושה. איזה זכות. זהו, אני סיימתי, כבר הגיעה השעה, וברוך השם יש עוד בערב הזה חלק מסימני הגאולה, עוד עשרות כנסים כמו הכנס הזה, כנסי לימוד שכל הלילה, הדבר שלא היה בעבר, ואני רץ לדרכי, אני רוצה לברך אתכם, שיהיה לכם שנה טובה. לא שומעים. שיהיו מלאי חיים. מלאי שמחה. מלאי עוצמה. מלאי בריאות. מלאי טוב. מלאי שפע. מלאי הצלחה. שידוך לילדים. פרנסה טובה. בריאות איתנה. גאולה שלמה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. מאוד חלול, הייתי באמת לתריז על הלכן. בהצלחה רבה, שלום עליכם. בהצלחה רבה. Yeah.